ברגל שלקעה לו טיפל רופא גאון אחרי השם זריקת הקלו האיש נכנס להיריון אחד שמו מתתיהו גר בשכונת נופים אלפיים שחיל והוא לידי צחקן קלפים החום נגבר בשקט אחי להתברר שגם אשתו קצת משחקת דווקא עם אותו חבר אל תדאג חבר תהיה יותר גרוע לא בעוד שבוע תהיה בכל אחר אז קח את הייאוש ושרוף אותו כמו קש הרי כל יום אלינו בייאוש חדש אל תדאג חבר תהיה יותר גרוע לא בעוד שבוע תהיה בכל אחר אז קח את הייאוש ושרוף אותו כמו קש הרי כל יום אלינו בייאוש חדש חבר מגבעתיים נשאף לגרוש בכלום סגלו לו את המים אפילו לקומקום הטוטו משמיים הביא לו את המזל כשמי לקומקום במים יחד הפגר חשמל ורק לומדים אצלנו שאין רק חגיגות שהגזרות עלינו יורדות כבר בסוגות צרה אחת נופלת צרה שנייה עולה יופי שבאת לדיגיטלי שלנו. תראה איזה קהל חם, איך הקהל... איך קוראים לו? איך קוראים לו? בר באבא. בר באבא? איך הולך השיר של אלי? איזה? איזו. איזו. איך אומרים? איזה או איזו? איזו. איזו מדינה, אלי לוזור! מדינה נלחצת, איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה מיוחדת במינה, ממשלה לוחצת, מדינה נלחצת, איזו מדינה, איזו מדינה. אנשים בוכים, מחירים עולים, לשלם מיסים וגם קופת חולים. אין כבר עבודה, הקופה ריקה, אין מי
מה לחיות, סגרו את הלשכה. בכנסת הם יושבים, עלינו הם עובדים, לקחו החסכונות, הלכו הפיצויים. לנו כבר נמאס, דפקו לנו עוד כנס, גם עלי חלב הוסיפו את המס. איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה מיוחדת במינה. ממשלה דורשת, כסף מבקשת, איזו מדינה, איזו מדינה. יש לנו שרים, רק כיסא רוצים, לא עושים דבר ורק מבטיחים. איפה השוויון? איפה החזון? איפה המוסר? איזה ביזיון. מה אשיר לכם ומה אספר? יש דברים רבים עליהם נוותר. למרות הבלגן והחסרונות, את מדינתנו לדורי דורות. איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה מיוחדת במינה. ממשלה לוחצת, מדינה נלחצת, איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה מיוחדת במינה. מדינה נלחצת, איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה, איזו מדינה. שלנו, אלי מהמדינה, אלי והנגנים הנחמדים שלו. אלי, אולי תציג את הנגנים. אין לך מילים, את שותקת כמו רעם, את הכאב העוצרת בפנים, חצי בי יוצא מן ההרים
תודה רבה לכולכם. אתניקס. כזאב אל בן זאב, אני רוצה לשאול אותך, איפה זהבה? איפה זהבה? איפה זהבה כזאב? זהבה מסתובבת לה בכל מיני מקומות בארץ, מופיעה. כן. מופיעה הרבה. ואתם? אנחנו גם. היא בכיוון אחד, אתם בכיוון כן, אחר. כן, היום היא בצפון, אנחנו היום בדרום. עכשיו בהזדמנות זו שהחברים שלך מסתדרים, פירות אתה אוהב? פירות אני אוהב. אתה יודע שהפירות גם טעימים, אבל לפעמים עושים קטמים. הם עושים קטמים, אתם אוהבים פירות? אתם אוהבים פירות? אז למה אתם לא אוכלים? קטמים של פירות אתם אוהבים? את הקטם של הפרי אתם אוהבים? אז בואו מחיאות כפיים עם אתניקס וקטם הפרי! תודה רבה. החיים ועל עץ התפוח אבל בעיניה היא שונה מכולן בגדי העלים שעפים עם הרוח ימינו חולפים להסיף להסיף הן תואמות התפוח והיא בשלה וכנגד הזמן את אור הפטיפה מלטפת הרוח הכיף שלהם, ואנחנו רוצים לתת לכם לסיום את... נו? בל ערד 91,
חגיגות הזמר העברי. בונה לכולם. חסד האושר הוא רק רגעים שלא מדעת בי את נוגעת קסם זורעת בכל גופי ובדרך אגב יד שמונחת זרם שולחת שפורחת לנשמתי ששנינו ביחד כולי מלא פחד ליבי מלא רוב והתרגשות לקראת הבאות מבט בשולח ושחף צורח עיני הרקות ובכבר רואות עולות הדמעות שולחני אולי זה מבחן לי אפשר לדבר אך בחרתי לשתוף ששוב אנו יחד עוד אימא לפחד חוקר ובוחן אפשר אולי שינתה תאמין אפשר גם מצביע לומר להביע עולות בדמעות אפילו לא נאמרו המילים חסד האושר הוא רק רגעים שתוק וחסד שבי אומרת עכשיו זה לא סרט אתה ואני שנינו היא בים הלך התפוח הלך עם הרוח שנינו ביחד עדי הדולר של שנינו ביחד עודימה לפחד ליבימה לרוח והתרגשות לקראת הבאות מבט בשולח ושחף צורח עולות בדמעות אפילו לא נאמרו המילים חסד האושר הוא רק רגעים חסד האושר חתך של מבחר להקות מגניבות שעברו בביטחון הכל מסתבר,
תקליט שהולך לצאת בעוד שבוע. מר ברי סחרוב, אמונה עיוורת בצורה עולמית.